להקליט. אז ברוכים הבאים כולם לוובינר עם פצ'י, ונמצאים איתנו כאן בשידור גם ארז, סם ושרה מחברת פצ'י. איפה אתם? בואו נראה אתכם. דברו, נשמע אתכם. שומעים? שומעים אתכם, כן. מעולה. דבר, ארז. אוקיי, אז אני יציג את פצ'י ומה אנחנו עושים ככה נורא בגדול, למי שחלקכם כן מכירים אותנו, חלקכם פחות. אז אנחנו בעצם סטארט-אפ שקיים שנה ושמונה חודשים, ששמנו למטרה לעשות את שירות המשלוחים קל, אוטומטי, נעים ונוח להשתמש, והמטרה שלנו היא עסקים קטנים ובינוניים, בעצם להנגיש להם את הנוחות שבמשלוחים בינלאומיים ופנים ארציים, כשאנחנו עובדים בארץ ועובדים ב-UK, זה כרגע היעדים העיקריים, כמובן מ-UK לכל העולם, מהארץ לכל העולם ובחזרה, ביבוא ובייצוא מכל מדינה. זה מה שאנחנו עושים בגדול, כשאנחנו מחברים את החנויות, במקרה שלנו עכשיו ואת החבר'ה פה שעובדים, המרקט פלייס אצי, אנחנו מחברים את החנות באופן אוטומטי למערכת שלנו, מה זה אומר והמשתמש, אנחנו נסביר ונראה, סם יסביר איך עושים ואיך מערכת שלנו עובדת בדיוק, זה ככה בגדול. אז בוא, אני אשאל אותך כמה שאלות ברשותך רגע, ומתוך זה נמשיך. אז אתה בחברת משלוחים? אנחנו לא חברת משלוחים, אנחנו בעצם מרכזים תחתנו הרבה חברות שילוח, קוריירים, סטייל פדקס, TNT, UPS, DHL, ועוד כמה חברות בכל מדינה והחברות שלה. בעצם כולם יוצרים חשבון גדול שלנו בתוך כל אחת מהחברות האלה, וככה מנגישים בעצם מחירים יותר אטרקטיביים ללקוחות הקטנים ששוחים 10, 20, 30, 100, 200 מוצרים בחודש, ושבים עדיין קטגוריה של עסקים קטנים, מנגישים להם מחירים מצוינים עבור השילוח של המוצרים. אוקיי, ומה לגבי משלוחים לארץ? אז משלוחים בארץ, אנחנו כרגע עובדים פה עם חברה אחת, עם UPS, שלעניות דעתנו היא החברה הכי טובה שיש פה מבחינת שירות, מבחינת התממשקות לוגיסטית, טכנולוגית שלנו. אני אשאל את השאלה הכי ישראלית. מעל 40 שקלים או מתחת ל-40 שקלים? אני אשאל לך עוד פעם שאלה, אז זה כולל מע"מ או לפני מע"מ? יפה. לפני מע"מ 33 שקלים למשלוח שהוא פנים ארצי, גם נוכל לשתף אחר כך את המחירון שלנו. כן. 33 שקלים לעיר, זאת אומרת, לא משנה באיזה נקודה אתה נמצא בארץ, ממנה לעיר זה 33 שקלים. הטבלה מתחלקת לשלושה אזורים, עיר, יישובים ויישובים מרוחקים ואילת. שלכל אחד מהם יש קטגוריה לפי המחיר והמשקל. עכשיו, זה עד 5 קילוגרם ועד 10 קילוגרם, אלה הקפיצות, הם לא כל כך אחוז, הם כל חצי קילו. 33, אוקיי, סביב ה-35 שקלים, רק שנייה. זה אומר שזה בעצם מגיע, שליח אוסף היום, מתי הוא, כן, זה מהיום למחר, מהיום לעוד שבוע. מהיום למחר, שירות נקל. חשוב לציין שהאופציה, זו האופציה הראשונה, שהיא דור טו דור, והאופציה השנייה היא בעצם פיק-אפ לוקיישן, שזה נקודות נוחות שמפוזרות בארץ, 350 נקודות נוחות של UPS, שנמצאות בכל עיר בארץ, שרוב האנשים, אנחנו מגלים שאוהבים לשלח שם, כי אז זה יוצר איזושהי, אנחנו לא צריך לחכות לשליח בבית 3 שעות, ואתה יכול לבוא, לשים, לזרוק את זה ליד העבודה, בפז, אתה עובר בדרך הביתה, וזה פתוח מ8 הבוקר עד 8 הבוקר. באותם מחירים? לא, העלות של השירות הזה היא 17.5 שקלים, גורף לכל הארץ, לפני מה. וזה גם עובד על אותם, זמנים? כן, next day. אחלה, אוקיי, טוב, סבבה. שזה מאוד מאוד נעים למשתמשים, הרבה חבר'ה מעדיפים את זה, וגם לקוחות מעדיפים את זה, ככה הם לא כלואים בעבודה או בבית, ענו לשליח, לא, כן ענו לשליח, וכל הבעיות שאנחנו מכירים. אז אלה בעצם שתי האופציות הפנים ארציות שאנחנו מציעים פה בארץ עם UPS. אוקיי, יש כאן כבר שאלה אם אתם עובדים חוץ מאצי גם עם עוד מרקט פלייס, זאת אומרת, עם מרמלד אתם יודעים להתממשק? לא, אנחנו יודעים להתממשק באתרים הישראלים, אז האתר היחידי שאנחנו יודעים להתממשק אליו זה ישראכרט, עוד אתר שאנחנו יודעים להתממשק אליו, כן. גם הישראכרט שלי יודע להתממשק אליו.
יש להם אתר שהוא אתר ישראלי בעברית, אז אנחנו יודעים שכליו. חוץ ממנו לשופיפיי, לאי-ביי, אמזון ווקומרס שיהיו בסוף השבוע הבא. אבל יש לי אתר משלי בארץ, אני יכול לעבוד איתכם, או שאני יכול לעבוד ללא התממשקות? זו הצעה שלו, אני רוצה משלוח. איזה אתר? כן, אתה יכול... יש לי אתר וויקס משלי, או מרמלדה משלי? כן, כן, כן. עדיין אני יכול לשמש בשירות הזה. בטח. אוקיי. פשוט יהיה לך את האינטגרציה. לא יהיה לי, זאת אומרת, זה לא יעבור... אני רגע אומר, אני אגיד... אתה צריך ליצור את המשלוחים ידנית כל פעם, אבל זה... אנחנו נראה בהדרכה שזה לוקח רק כמה דקות. אוקיי, אז בעצם אני אסביר גם כאן לחברות ולחברים. בעצם, עוד רגע אנחנו נראה, כמו שסם אמר, שמאצי זה ממש עובד באופן אוטומטי. זאת אומרת, זה ייקח את האורדר שלי ויעביר אותה ל-DHL, UPS, או מישהו, למי שנבחר בעצם. או שנוכל לעשות זה באופן ידני, זאת אומרת, כמו אם יש לי חשבון במרמלדה. רשמתי לי עוד שאלה רגע, עלות להצטרפות? אין. אין... יש מינימום אורדרס לחודש? לא. אוקיי, טוב, שאלה, מה שנקרא, שלב השאלה הזהה, אבל למה לעבוד איתכם ולא ישירות עם UPS או DHL? קודם כל, כיוון ששם באמת, בהמשך השאלות ששאלת, יש מינימום חודשי, ל-UPS יש מינימום חודשי, ובכל אחת מהחברות, אם אתה לא שחקן, תתקן לנו שחקן. אוקיי, כן, כן, ורק עד משהו אחד רציתי לשאול על ה... יש לי עוד הרבה אמת, אבל משהו לעניין לפני שנתחיל. רשומונים, אפשר, זאת אומרת, יש קישור לרשומונים? כן, אפשר, כרגע האופציה הבינלאומי שלנו היא עם רשומונים ויש עלות לרשומון, שבשונה מהרשומונים שאנחנו מכירים בארץ, בישראל, שיש רשומון קולקטיבי, שדרכו שולחים את כל המשלוחים, כשעובדים עם קוריירים, אתה צריך לשלוח פר הזמנה, בעצם פר שיוח, והאופציה הזו נמצאת את המשלוח. לאחר מכן, לאחר שמפיקים את המשלוח, מקבלים למייל יום אחרי או יום אחרי גג את הרשום. אוקיי, אחלה. אז נראה לי שאני את שלי שאלתי, אני אשמח לראות, או שתיקחו, תשתלטו על המסך ותוכלו להראות את, את מה שרציתם להראות לנו. בבקשה. כן, אנחנו רואים את המסך שלך, רק רגע סם, יש פשוט רעשים כאן, אני מנסה למצוא את המפריעים. אז מישהו שיש לו חתול זה נשמע? אוקיי, אז... כן, אנחנו איתך, שומעים אותך. אוקיי, אחלה. רואים את המסך. עכשיו אני עושה הדרכה על המערכת, כדי לראות לכם איך זה נראה. אז הדבר הראשון, אחרי שעושים לוגין, מגיעים למסך הזה, שזה הדשבורד. ופה רואים את כאילו כל מיני... לוגין, איך אני יכול? זאת אומרת, אני צריך פשוט קודם כל ליצור איתכם קשר. כן? כן. אני... יש לך את הלינק כדי לשלוח לאנשים, ואז אפשר לעשות הרשמה דרך הלינק הזה. ואז אני אצא קשר עם אנשים שהם עושים הרשמה. אוקיי. אז פה הדשבורד, ורואים כל מיני סטטיסטיקה על המשלוחים שלכם. אז אם אתה רואה פה, נגיד יש פה איסופים שקבעתם, נגיד סתם לקוחה שלה שאין לה כרגע, אבל פה יהיה נגיד רשימה של DHL מחר, UPS ביום ראשון, כל מיני כאלה. ויש פה, אם אתה רואה, כל מיני סטטיסטיקות, איפה ששלחתם את החבילות שלכם, מאיפה, כמה חסכתם בכסף, כל מיני כאלה, אוקיי? כן. אז פה, בצד ימין מלמעלה, יש את ה... זה כל הפרטים של החשבון שלכם. אז אם אני נכנס להדרגות, settings, הגדרות, כן? הדגרות. תסלחו לי על העברית שלי. פה יש את כל הפרטים של החשבון, של הלקוחה שלנו, ובעצם יש שתי כתובות. יש אחד למשלוחים בינלאומי, שזה אינטרנשנל, ואחד למשלוחים פנים-ארצי, שזה בעברית
בקיצור, אבל יש אפשרות כאילו להוסיף עוד כמה כתובות. נגיד, אתה שולח גם מהבית שלך וגם מהמשרד, אפשר להוציא עוד כתובת. ואחד יהיה את הדיפולט הקבוע, ואפשר כאילו להוסיף כמה שאתה רוצה. ואם אתה רואה בצד שמאל, מתחת לשיפינג אינטגרציות, אז פה כבר, אחרי שאתם עשיתם את הלוגין, אפשר לחבר דרך הכפתור הזה שרשום אצי, ופה אפשר לחבר את החנות שלכם. ואז אחרי שעשיתם את החיבור, אם אתם רואים פה למעלה, יש דשבורד איפה שהיינו מקודם, היינו פה בדשבורד, אבל אחרי שעשיתם את החיבור, ב-items, פה יהיה את כל המוצרים שלך מהחנות. אז אתה רואה, אתם רואים שהלקוחה שלנו פה היא מוכרת בלונים, ופה יש את כל המוצרים שלך מהחנות אצי, הם כבר פה, אוטומטי. והvalue נלקח מתוך אצי בעצם. כן, כן. אוקיי. אז יש שתי דברים קורה אחרי שעושים את החיבור. הראשון זה שכל המוצרים עולים אוטומטית למערכת, והשני, אם אתם רואים פה, לחצתי עכשיו על shipments, יש פה את כל ההזמנות שלכם מאצי. אז נגיד מישהו עכשיו, נגיד אני, סם, אני נכנסתי לחנות אצי שלכם, עשיתי הזמנה, וזה עכשיו מופיע פה ישר על המערכת שלכם, ואז אפשר לבצע את המשלוח הזה. אתם לא חייבים, אתם רואים פה שהלקוחה שלנו ספציפית, אם אתם רואים פה את הסטטוס של כל משלוח, חצי כן ביצעה דרכנו, חצי לא, נגיד, הזה של ג'סיקה פורם, זה נשאר פנדינג, זה אומר שכאילו לא רצתה לשלוח את זה דרכנו, לא יודע למה, אבל זה כאילו החלטה שלה, אבל זה נשאר פה, אבל המשלוח של גיא בן חמו פה, היא כן עשתה דרכנו, אז אתה רואה שרשום פה handle, ושזה אומר שזה כבר, זה כבר בידיים של UPS, כי זה משלוח פנים ארצי. אז מה שאני רוצה לראות לכם עכשיו, זה איך זה נראה משלוח. אז אם אנחנו נכנס להזמנה של סאם, אוקיי? פה בעצם יש את המסך של המשלוח. אז דבר ראשון, השורה הראשונה, רשום domestic shipment, שזה אומר משלוח פנים ארצי. אם מפעילים את זה, זה אומר שזה משלוח פנים ארצי, וכל הכתובות הם פה בעברית. Mm-hmm. אנחנו לא נראה לזה, כי נראה לי יותר רלוונטי את המשלוחים בינלאומי, אז אם לא מפעילים את זה, אז פה יש דבר ראשון, אם אתם רואים פה בצד שמאל, יש את הפלואו הזה, אז שכל החלקים יהיו עם סימן ירוק. אז אם יש פה X אדום, אתם לא תראו את זה עכשיו, בעצם כן. אתם רואים שמחקתי את השם שלי, ורשום פה missing name. אז צריכים להיות, אם אני מוחק את המייל, רשום גם מייל שם. אוקיי, אז קודם כל, אחרי שאתם עושים את החיבור, כל הפרטים פה יהיה מלאים. אז אתם לא צריכים... מה זאת אומרת, ואם אין לי את המייל של הלקוח? אז המייל למשלוחים בינלאומיים לא כזה חשוב, אז, אבל זה חייב להיות מלא. אז פשוט אפשר להכניס את המייל שלכם במקום. אני סתם נכנסתי סם פה. לא, אני שואל ככה, האם אתם שואבים מאצי את המייל? מאצי כן, אבל הבעיה זה לגבי המספר טלפון, כי אני יודע ש... גם המייל יכול להיות בעייתי, לא תמיד יש את המייל. אם הוא לא קנה... מה, אז ההמלצה שלי, כאילו מה שהכי חשוב זה המספר הטלפון, כי המספר הזה, כשהשליח מגיע ליד, לנימן שלכם, הוא מתקשר למספר הזה. אני יודע שיש בעיות למשוך את המספר טלפון מאצי לפה, אז... כי אין שדה באצי שאני חייב לשים מספר טלפון, כן? כן. אז ההמלצה שלי זה, אם אין לכם את המספר דרך אצי, ליצור קשר עם הלקוח, כאילו... כאילו, אתם ידני, ולבקש את המספר טלפון, כי כמו שהסברתי, זה המספר הזה, זה מה שהשליח מתקשר כשהוא מגיע לבית שלכם. אז... ואם אין? אם אין, קודם כל זה חייב להיות מלא, בכל מקרה. אז 1, 2, 3 עונה על זה, אני רואה. במידה ואין, מה שאנחנו מכירים ב... מה שאתם מכירים מאצי, זה בעצם שאין את המספר טלפון של הנמען שלכם. כן. עכשיו,
מאוד מאוד תלוי היעד. אם היעד הוא ארצות הברית, אז זה משהו יותר נגיש ויותר קל, כי בארצות הברית מתייחסים לדור טו דור, כמו שאנחנו מתייחסים בארץ לתיבות הדואר. זאת אומרת, חבילה שהגיעה לארצות הברית והגיעה לנמען בכתובת X, פחות צריכים את השם שלו ואת הטלפון, כי הם לא יוצרים איתם קשר בכל מקרה, אלא מניחים בתיבה. אז הרבה יותר קל, לרוב מה שעושים זה, אם אני, החנות שלי, אצי, אז ארז קודל פאצ'י, זה המייל שאני אשים, את הטלפון שלי, במידה ותהיה בעיה, מבחינת DHL לא השיגו הכתובת, לא מכירים אותה, או שום שם אחר לחלוטין על תיבת הדואר, בעצם החזירו חזרה את החבילה למייל שלהם ב-DHL, וייצרו איתנו קשר. אנחנו מיד נעביר למייל שצריך ליצור קשר עם הלקוח, ולהשיג את מספר הטלפון שלו, כי יש בעיה ספציפית באותו היעד. בסדר. אוקיי. אוקיי, אז נחזור למשלוח הזה, אז הכתובת יהיה כבר מלא, כאילו זה ימשוך מאצי, אבל נגיד, כי זה משלוח בינלאומי, אז אני ארשום פה רק 12, סתם לדוגמה, ואני אבחר על אחד הכתובות. ההמלצה שלי לגבי הכתובת, למרות שזה ימשוך אוטומטית, נגיד יש איזושהי בעיה או אם אתם עושים את זה אוטומטי, תמיד עדיף לרשום את הכתובת פה, איפשהו רשום find location, עד שהמערכת תמצא את זה לבד. אז זה 12 broad, זה כבר למטה, אבל נגיד, זה מה שרציתם, רציתם broad בברוקלין, 12 broad בברוקלין, אז ללחוץ על זה, ואז כבר city, נגיד ניו יורק, כבר יש, המחיר כבר יופיע בצד ימין, אחרי שזה ייקח זמן לחשוב על זה. והנה פה בצד ימין את כל הפרטים של המשלוח הזה. אז רשום שם DHL Express, זה מגיע בתוך יום אחד, אתם רואים שרשום shipping days יום אחד, ויש פה את המחיר. לגבי המחיר, המחיר תלוי בנתונים שנמצאים פה. אוקיי, רשום פה הדפ, שזה העומק, height, גובה, length, אורך, ומשקל, weight זה משקל. הנתונים פה גם לא מושכים את זה מאצי, אז חייבים להכניס פה את הנתונים של החבילה, וזה יכול, זה משפיע על המחיר. אז נגיד עכשיו זה החבילה של קילו אחד, אם אני עכשיו משנה את זה לחבילה של חצי קילו, תסתכלו על, פה בצד ימין על המחיר, עוד מעט זה אמור להשתנות. קח קצת זמן, אבל פה. עכשיו זה ירד ל-16 דולר, אגב, זה מחיר 16 דולר מישראל לארצות הברית תוך יום? תוך יום, וזה חצי קילוגרם. עד חצי קילוגרם? זאת אומרת, אני מדבר כאן, שומעים אותי כאן כל האנשי התכשיטים למיניהם? נכון, אבל צריך גם למלא פה את ה... את הנתונים של הנתונים של ה... נשמע מאוד זול, זאת אומרת, 16... זול, אבל המחיר משתנה כל הזמן, כי המערכת עובדת ככה, היא מסתכלת על כל המחירים של המשלוחים שאנחנו עובדים איתם, והיא פשוט לוקחת את המחיר הכי זול, בעצם למשלוח הספציפי הזה. אז נגיד, עכשיו זה חצי... סם, סליחה רגע, סליחה. אבל לכל החברים כאן והחברות, זה עצם זה הלב של המערכת בעיניי, זאת אומרת, זה גם מה שפאצ'י מנסים להגיד, שיש כאן מכרז על המחיר, ולכן אפשר להשיג כאן מחיר יותר זול, גם אם, זאת אומרת, זו הייתה השיחה שלי גם הקודמת איתם, שזה יכול להיות יותר זול מה שאנחנו רגילים לראות ב-DHL או במחירים אחרים, כי הם פשוט יוצאים למכרז על כל פריט ופריט, משהו בסגנון, אתם מחפשים את הזול ביותר, נכון? כן. אוקיי. אז ואם אני מגדיל, סליחה רגע, ואם אני מגדיל את זמן השילוח, אז המחיר גם יכול לרדת עוד? זה כן, אבל עד עכשיו אנחנו רק עובדים עם מחירים אקספרס, שזה מגיע בתוך יום אחד, יומיים. עוד מעט יהיה לנו עוד חשבונות בשבועות הקרובות, שאפשר לשחק עם, אם אתם רואים פה, אני יורד קצת מתחת לחלק של נתונים, יש פה חלק של תנאים. כן. חלון אחד שרשום Max Shipping Days. כן. אז פה בעצם, הם, כאילו אחרי שאנחנו סוגרים עוד חשבונות עם חברות השילוח, אפשר לשחק עם, ה, עם, ה,
עם הקטע, עם החלק הזה של ימים משלוחים, הפונקציה הזה של ימים משלוחים, ואז זה ישפיע על המחיר, כי עכשיו זה $16 למשלוח מגיע במטר. אם עכשיו אנחנו רוצים שזה מגיע בתוך שבוע או 10 ימים, אז יש שם אופציה כאילו לשנות את זה פה. עכשיו זה לא עובד, כי אין לנו את החשבונות, אבל עוד מעט יהיה לנו, ואז זה ישפיע על, על המחיר. אז יש לי שאלה רגע, עד שיהיה לך... היום אני נגיד שולח בפרי שיפינג, או לא משנה, במחיר, במחירי אקופוסקלה של, 30 שקלים, ובעצם אם הלקוח משדרג, אני ארצה לשלוח דרככם. אפשר, זאת אומרת, אני לא חייב לשלוח את כל הדברים דרככם. כן, איפה שהיינו קודם את הרשימה של כל ההזמנות שלך, אז אמרתי שחלק היא כן ביצעה את המשלוח דרכים, וחלק היא השאירה אותם שם. הם כאילו, היא לא נגעה בהם. אז אפשר כאילו לבצע את המשלוח, משהו כאילו במשלוחים שאתם כן רוצים שהם יהיו במשלוחי אקספרס. אוקיי, טוב, למשלוח אקספרס בוודאות $16 זה מחיר מצוין. לארצות הברית. כמה שאלות ששאלו כאן תוך כדי, סליחה, אבל... אם לא מצליחים למסור את החבילה, כמה ניסיונות יש, אתה יודע להגיד? 3. אוקיי. מה עם חבילה שלא נכנסת לתיבה? חבילה שנכנסת לתיבה, זו הדוגמה הטובה לחבילה שיצטרכו את הטלפון שלה, זאת אומרת, יחזירו את החזרה להאב של DHL, או לא משנה מי, UPS, ובקשו מאיתנו ליצור קשר עם הנימן, להשיג את מספר הטלפון הרלוונטי, לגודל התיבה. אוקיי, לגבי הרשומון אנחנו לא רואים כאן? אנחנו נגיע, אם עכשיו, אם אני יורד עוד קצת, מתחת לחלק של conditions, אני מגיע לחלק של customs. אז יש פה את האופציה להוציא רשומון ייצוא, אז אם אני מפעיל את זה עכשיו, אני רושם פה את שם החברה. שם החברה והמספר... מה זה שם החברה? את התעודת זהות שלי? שם החברה זה החברה שלך, נגיד מורשה. אנחנו עוסקים, עוסק פטור או עוסק מורשה, זה ה-ID, זה התעודת זהות. היינו, זה לא משנה. כן, תעודת זהות, אין בעיה. פשוט הרשומון הזה הוא מחליף את אותו רשומון שאתה עושים בדואר, שגם שם הוא מתייחס לעוסק פטור. אם רואים, אני הפעלתי את האופציה של רשומון, זה בצד ימים, איפה שהמחיר הוסיפו $5 לרשומון. אוקיי, אז העלות של הרשומון היא בעצם $5. או במילים אחרות, אני רואה $21 לפריט ששוקל עד 0.5 קילו, נכון לשנייה הזאת, אני מבין, לארצות הברית, זה המחיר כולל רשומון. כן. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו פה בחלק של קסטום, של מכס, אז אני הפעלתי את הרשומון. יש פה אופציה לאיזה סוג מוצא אתם שולחים, אז אם זה משהו שאתם מוכרים, זה מרצ'נדייס, יכול להיות שזה מתנה או סמפו, אז יש פה את האופציה. יש גם פה אופציה bill, duty and taxes too. אז נגיד יש איזשהו כנס, במחס של איטליה נגיד, אז האופציה פה זה מי משלם על הכנס הזה. זה או השיפר, שזה השולח, או הרסיפיונט, שזה הנימן. מה זה כנס? יכול להיות כל מיני בעיות במחס. אז נגיד, הם סתם בחרו בחבילה שלך כדי לבדוק את זה, והם פתחו את זה, אז כדי לסגור את זה, זה עולה $5. אז מי משלם על ה-$5 האלה? זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות זה שברירת מחדל יהיה לחשבון הלקוח. כן, אפשר לבחור, זה תלוי ב... מה הדיפולט? הדיפולט של רוב החברות הוא בעצם רסיפיינט. כן, הדיפולט אצלכם אני שואל. זאת אומרת, עכשיו, רסיפיינט, זה תמיד יהיה רסיפיינט? הנימן, כן. כן, בדיוק. זה תלוי בחברה ומה שאתם, סוג השירות שאתם רוצים להעניק ללקוח בסוף. כל חברה והגישה שלה. יש duties and taxes, יש בזה המון דברים בפנים שיכולים להיות. תלוי בסוג המוצר, תלוי בארץ היעד, כמו שאתם מכירים, X מדינות שבהם יש
יש יותר קשיים בכניסה של סוגים שונים של מוצרים, אז שם דוגמה מי שולח שמן זית לאיטליה, ייתקל בסוג של ועט מקומי של 70 יורו. לא משנה, יש מלא גדלים, מלא סוגים, אז יש דוגמה. מה אם משלוחים למדינות שדואר ישראל לא שולח להם? יש 240 מדינות שאנחנו שולחים אליהן. יש לך מדינה ספציפית שאתה זה, שהיא נושא... אני אוהב את ערב הסעודית בעיקר. לא, ערב הסעודית לא. זאת אומרת, יש מדינות, אני שואל בכוונה, זאת אומרת, את איחוד האמירויות והמדינות... כל מדינה שאין לי את ההסכם דיפלומטי, אנחנו לא שולחים אליה. אוקיי, זאת אומרת, משכתי אותך בלשון לאן שהגעת, זאת אומרת, אנחנו לא שולחים למדינות שנוגדת חוקי המדינה, את ישראל, אתם לא יכולים. אוקיי? אני עכשיו שיניתי את הכתובת לאוסטרליה, נגיד. אתם יכולים לראות, וזה ישפיע על המחיר. אוקיי. זה מחיר, כי זה אוסטרליה, וזה מגיע בתוך 5 ימים מהארץ. יש לכם צפי מתי ייכנסו שירותים שהם... אני משווה את זה לאקופוד של הדואר. כן. אז קודם כל אנחנו משתדלים נורא להכניס אך ורק ספקים שאנחנו סומכים עליהם, שיש עם מי לדבר. חלק מהעניין פה הוא גם שירות. השירות הוא נורא חשוב לנו, הוא חייב להיות ברמה גבוהה, הוא חייב להיות טוב, חייב שיהיה לו טרקים, חייב שיהיה לו אינשורנס. אתה צריך לדעת איפה נמצאת החבילה, למה היא נתקעה, ואם נתקעה, אם יש מישהו לדבר איתו, אפשר לשחרר אותו. חברות שהן חברות פוסטל, שעובדות בעצם עם הדואר, לא משנה איזה דואר זה בעולם, מאוד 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 קשה לעבוד איתם בצורה נוחה וטובה, לחבר אותם חולים תוך יומיים, זה לא כזה קשה, אלא זה לא, המורכבות היא לא גדולה. הבעיה היא בסוג השירות שאנחנו עם אתם. אנחנו חרטנו על דגלנו שירות ברמה מאוד מאוד גבוהה. עם החברות האלה יהיה לנו מאוד קשה להגיע לרמה גבוהה, ובעצם... למלא אחר הרצון של הלקוחות שלנו. יש שתי חברות שאנחנו עובדים לחבר אותן אלינו, שמשתמשות, הזכרנו אחת, DHL e-commerce, שעניין טכנולוגי שאנחנו מקווים לפתור בקרוב מאוד, וכן להכניס את סוג השירות שלהם למערכת. אחלה, זאת אומרת, אם אנחנו מכירים, ואנחנו מכירים כאן, רוב מי שמשתתף בשיחה הזאת מכיר את DHL e-commerce, אז זה שירות שאמור להיכנס כאן בקרוב מאוד למערכת? בקרוב? כן. קרוב, קרוב מאוד זה עניין של... חצי שנה או שבועיים. האמת שעכשיו זה תלוי רק בהם, אז אנחנו משאירים להם את ה... אני יכול לדבר איתם אם צריך. כן, נשמח. אני חושב שזה גם עניין של מטפלים מול הטכנולוגיה שלהם בגרמניה, שזה נקרא, בשביל זה, DHL e-commerce אסיה, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים לחבר למערכת שלנו. לנו כבר יש את החיבור מצד שלנו, ממתינים רק לאישור שלהם. אז בין השורות אני מבין שדואר ישראל עדיין לא ברשימה. דואר ישראל, לא, לא, האמת שלא, כי ואנחנו כנראה נמצא או אותם או את DHL e-commerce, אחד מהשניים, שכן נוכל לתת את השירות למי שולח, רוב החבר'ה פה שולחים חבילות קטנות, ועניין הזמן הוא לא קריטי מבחינתם. אין בעיה שהגיע תוך 10 ימים, ויעלה גם $10, אנחנו מבינים את זה, אנחנו מבינים שיש לזה גם רגישות. מצד שני, אנחנו גם רוצים, כיוון שאנחנו נותנים את הספורט, את התמיכה מהצד שלנו, ואנחנו בעצם אלה שערבים לחבילה, אנחנו רוצים לשלוט בזה, ולדעת שאנחנו שולחים עם מישהו שהוא אחראי, ואפשר לדבר איתו אחר כך. אחר כך אתם תהיו מאוכזבים, אתם תבואו אלינו, לנו לא תהיה תשובה מספיק טובה, ובעצם המותג שלנו והמוצר שלנו ייפגע, מזה שרצינו בעצם תת אופציה שהיא לא נכונה. אם יש לכם, זאת אומרת, אם המחירונים יהיו כמו שאנחנו רגילים ל-DHL e-commerce ומטה, בטח טוב, אז זו חלופה מכובדת והרבה יותר מחלופה מכובדת לאקופוסט. שאלות שעלו כאן, קודם כל לגבי ביטוח, מה גודל גובה הביטוח? גובה הביטוח בקוריירים הוא עד $100 למוצר, במידה ורוצים להוסיף, שאנחנו הרבה לקוחות שולחים דברים מאוד יקרים, אז סם יראה לכם פה, יש פה את השדה של אינשורנס, ופה אני מכתיב עכשיו שזה עולה $1,000, אתה עושה $1,000, ומשלמים אחוז ממנו, מתווסף לתאות שאתם תראו את זה בטבלה מצד ימין. הביטוח הוא אחוז, זאת אומרת אחוז מהמחירה, מהמחיר הפריט, זה הביטוח. אפשר לשלוח תכשיטים? כן. מה אי אפשר? אי אפשר לשלוח חומרים מסוכנים. אפשר לשלוח ציורים? כן, בטח. יש איזו הגבלה לגודל? זאת אומרת, אני פשוט צריך לתת כאן את המידות? הגבלה לגודל באקספרס עד 30 קילו.
לגודל, אחרי זה כבר עובר ל... פריט. לא, זה כבר עובר ל... אני דווקא מנתי הציורים שהם לא 30 קילו, אבל הם שמטר 20 על, לא יודע, על שתיים. אז כל דבר בכל חברת קוריר שחורג את המטר הוא מבחינתם כאוס, מה שנקרא, ומתייחסים לזה כמשהו עצום. וכן, יש גם היטלים שאנחנו נוסיף אותם למערכת שתוכלו לראות, מה ההיטלים שעליהם מצטברים. דוגמת, כל דבר שהוא מעל מטר, יכול להיות מטר על 10 על 10, והוא שוקל 2 קילו, מבחינת החברות הוא מבחינתם שווה ערך ל-20 ומשהו קילו. אני שולח היום, לדוגמה, דרך DHL גם ככה ציורים, ואתם עובדים עם DHL, זאת אומרת, אז אני מן הסתם מקבל את המחירים, ואולי מחיר יותר טוב, אבל על אותו עיקרון? כן. זאת אומרת, אותה הגבלה שיש לי היום מול DHL, או אותם מחירים, זה אמור להיות דומה? אני לא יודע איזה מחיר יש לך עם DHL, אבל אתה תוכל להשוות, להיכנס ולהשוות. תשים את המידות של אותו ציור, תזין את הפרטים, ובסוף אתה תראה מה... יש לכם קשר, סליחה ככה על זה, אבל לשירותי אריזה? לשירותי אריזה לא. זאת אומרת, אריזות וכאלה אין... זאת אומרת, אני מניח ש... או לא מניח, השליח דיברנו שאו שהשליח מגיע עד אלינו, נכון? השליח מגיע אליכם. ואני רואה את המחיר הזה, $21, זה כולל איסוף של השליח? כן, זה כולל הכל. זה כולל את הסכום, אז אני כאן רגע מהיר את תשומת לב הקהל, שהיום לפחות, אנחנו מההסכמים שיש עם DHL e-commerce, לפחות אנחנו משלמים כסף על האיסוף, וכאן זה כולל את האיסוף גם. כן, למינימום של 4 חבילות ועד 10 חבילות, כל מיני משחקים כאלה עם DHL e-commerce, שזה אוקיי, אנחנו בסוף, במידה והם כן יעבדו איתנו דרך המערכת, אנחנו נסדר את זה, אני יודע שיש כל מיני קבוצות שמתארגנות של אצי ושולחים מתל אביב, כולם מרכזים באיזה בית, באים לעשות, וכל מיני ככה דברים. אלה הדברים שאנחנו באים למנוע בעצם. ההליכה הזו לדואר, ולשבת ולחכות שם, לקחת תור, ולכתים 20 חבילות, ולעמוד שם בזה, אלה דברים שאנחנו באים למנוע, ולתת להם פתרון. לאט לאט יונו את כל האופציות מהכי זולות, במידה והם יהיו רלוונטיות מבחינת השירות, וכמובן, להכי יקרות, same day shipment, ו-next day לארצות הברית, לפי עד 9 בבוקר. אנחנו הולכים ומשתפרים כל הזמן, מי שאיתנו בחודשיים, שלושה האחרונים, רואה שיש כל הזמן שיפורים והוספות, ואנחנו פה לכל שאלה וכל דבר, ומי שרוצה עוד לתת לנו הצעות, EMS מצוינים, או כל מיני דברים שאנחנו לא מכירים, או... אז נשמח לשמוע, אנחנו פתוחים. אז רגע, היה כאן שאלה על האיסוף, קודם כל, האיסוף הוא מהיום להיום? אם אני קורא עכשיו, הזמנתי, אני מדבר על החול, לא על הארץ. אז זה מאוד תלוי באיזה שעה יצרת את האיסוף. אם האיסוף נוצר בשעה 6 בערב, אז זה לא יהיה היום. אם יצרת האיסוף בשעה 7, 8, 9, עד שעה 12 בערך, אז אין בעיה שהוא יהיה היום, בטווח של שעתיים, שלוש. עם DHL, שאנחנו מדברים כרגע, כמובן זה ספציפי לכתובת היד, אבל... אם הוא מרמת הגולן, כדאי מאוד שזה יהיה יום לפני שתזמין את האיסוף. אם אתה בתל אביב, אין בעיה להזמין גם עכשיו ויעשה את היום. איסוף מכל מקום זה אמור לקרות באותו יום, או מקומות מרוחקים אתם זה יום למחרת. נכון. היה שאלה אם המחיר כולל רשומון, למי שפספס קודם, אז יש כאן תוספת של $5 לרשומונים בדברים האלה. ועוד שאלה שעלתה של מיטל, שב-DHL היום באופן ישיר שעובדים איתם, אז מעל $200, הם מוצאים רשומון באופן אוטומטי כחלק מהמחיר. נכון. אז זה בעצם חלק מהרגולציה בכלל בארץ, מעל $200, ומוצר שנשלח למחירה. מחויבים ברשומון, זאת אומרת שאם הלקוח גם לא שילם את הרשומון, למרות שהוא כן מכר מוצר X, אותנו יחייבו ברשומון הזה ב-DHL, ואנחנו לאחר מכן ניצור קשר עם הלקוח, ופעם ראשונה נעדכן אותו, ופעם שנייה אנחנו נצטרך לחייב אותו על הרשומון שהוא לא ביצע. יש פה כל מיני, השארנו את הרשומון כאופציה פתוחה, כיוון שיש כל מיני אופציות של גיפט, סמפלד, ומלא תוספות שעד מחיר מסוים לא צריך להשתמש ברשומון, ולכן אנחנו לא רוצים לחייב אותך אם אתה לא רוצה. אבל אם זה הכרח, אז כמובן שהחברות קורייר מכריחות אותנו, ואנחנו צריכים להתקן את הלקוחות. אוקיי, עכשיו, טוב, נגעת כאן, טוב, אני לא אפתח את זה, אבל בכל מקרה, יש כאן שאלה על... אם הם יישובים מרוחקים, קיבוץ, וזה, אתם מגיעים בעצם לכל נקודה, השליח יגיע לכל נקודה לאסוף?
כן, לא לכל נקודה. ישנם רשימת יישובים שלהם, שבהם רוב חברות הקורייר לא עובדות. נוכל לפרסם את זה אם תרצו, ישלח לכם את הרשימות. הטבלאות, לרוב זה בשטחים כזה, ויישובים שמאוד מאוד מרוחקים, אז שמהם אין איסוף, אבל זה... אבל אז אני יכול, אם אני גר ליד, לא יודע, גר רחוק ליד חדרה, אני מקווה ששם אתם מגיעים, אז אפשר להגיע לחדרה לצורך המחשה, לא רוצה כאן את זה, אבל לצורך ה... אז אני יכול לתאם שיאספו ממני את זה בחדרה, ולא ליד חדרה. בטח. אוקיי. לא, חדרה לדוגמה זה, גם אני מגיעים לכל מקום באזור הזה. אם תזמין מ... לא חדרה, אז אמרת מהרחוק יותר, כן? אם תזמין מהשטחים איזשהו, אני לא יודע, מיקיר או כל מיני יישובים כאלה, אז אני... סתם לקחתי יקיר כדוגמה, אז כנראה באזור הזה תהיה יותר בעיה. אוקיי. עוד שאלות רגע? קודם כל, איך מנפיקים את זה? איך מוצאים את השטר מיתן הזה? אוקיי, אז אנחנו נמשיך בתהליך של המשלוח. אז היו עוד כמה חלקים שעוד לא דיברתי עליהם. אז אם אתם עכשיו בחלק של customs, אז פה יש מקום להכניס הסבר קטן על מה אתה שולח, אז נגיד זה תשחית, אז היית רושם פה gold necklace, משהו כזה, זה עניין של מכס. אוקיי. ופה יש לכם פה אופציה להוציא חשבונית דרך המערכת. אם אתם לא מפעילים את זה, אתם רואים, אחרי שמפעילים, פשוט צריך להכניס את המספר של החשבונית בשם. נגיד אתם לא מפעילים את זה, זה אומר שאתם חייבים להדפיס חשבונית ולהדביק את זה ביחד עם השטר מתן, שאנחנו נגיע לזה עוד מעט, על החבילה. אבל פה יש לכם את האופציה להוציא את זה דרך המערכת, ואז לא צריך להדפיס את זה. וזה החלק האחרון של התנאים של המשלוח. אז מפה נשאר לנו רק 4 שלבים, אם אתם רואים בצד שמאל, נשארו לנו רק 4 שלבים כדי לסגור את המשלוח. אנחנו לא נעשה אותם עכשיו, כי זה לא המשלוח אמיתי, אבל אני אסביר לאט לאט, כי זה מאוד פשוט. הדבר הראשון, אתם לוחצים פה בצד ימין מתחת למחיר, את Create Label, שזה בעצם, זה מוציא את השטר מטען וזה סוגר את זה. אחרי שלוחצים פה, אי אפשר כבר לתקן את הכתובת או את התנאים של המשלוח, אז תמיד כאילו כדאי לבדוק פעם האחרונה לפני שלוחצים על Create Label. אחרי זה, יש שם כפתור, במקום Create Label יהיה פה כפתור Pay, שמשלמים על המשלוח שאתם עשיתם דרך PayPal. אחרי זה יהיה פה כפתור... פופ, רגע, זה נקודה חזקה. Pay, אפשר לשלם ב-PayPal, ואני יכול לשלם בדולרים בעצם אני משלם? כן. אוקיי, אז אני גם שוב מדגיש לכל מי שמקשיב לנו כאן, זאת אומרת, זה עוד נשמע לי אחלה. זאת אומרת, אפשר בעצם לא לשלם בשקלים, אלא לשלם בדולרים שלנו מתוך PayPal. אם נגיד המשלוח הזה היה משלוח פנים ארצי, המחיר פה בצד ימין יהיה בשקלים, ואז כשאתה משלם זה על שקלים. אבל אני יכול למכור בעצם לשלם לכם ישירות מהפייפל, יופי, אוקיי? אחרי פיי, אם אתם רואים בצד שמאל, זה להזמין את האיסוף מהבית שלכם, אז פה בעצם מתחת לחלק של Paperless Invoice, יפתח חלק חדש שזה הזמנת איסוף, ואתה פשוט בוחר את התאריך והזמנים, and DHL ייתנו לכם פה חלון של זמנים, שזה 3 שעות בערך, זה תלוי איפה שאתה גר, אבל אתה מזמין את האיסוף, אז נגיד אפשר להזמין עכשיו השעה 11:45, אז נראה לי אפשר, כאילו, היום אפשרי כאילו להזמין את האיסוף להיום, בין 2-6, מהבית שלכם. ואז החלק האחרון זה print label, שהכפתור יהיה פה, print label, שאתה מדפיס את השטר מטען, ואתה מדביק את זה לחבילה. ואחרי שסיימתם את זה, זהו, וכאילו סגרתם את המשלוח, ופשוט מחכה לשליח שהוא יגיע, אתה נותן לו את החבילה ביחד עם השטר מטען והחשבונית, אם לא הפעלתם את ה-Paperless Invoice פה, וזה הכל. אוקיי.
זאת אומרת, ונשמרת כאן גם ההיסטוריה, אני רואה, שאפשר לראות מה, ומה הסטטוסים. כן, פה, איפה ש... אם אתם רואים פה, זה כל ההזמנות מהחנות אצי של הלקוחה שלנו, וכמו שהסברתי מקודם, חלק מהם היא לא רצתה לשלוח, כאילו, דרכנו, אז פשוט הם פה, הם בפנדינג, וחלק היא כן, אז אתם רואים פה את הסטטוס של, של המשלוח, אז אחד כבר נמסר, אחד בהנדובר, שזה אומר שזה כאילו בדרך, וזהו, זה כל המערכת, כאילו אין עוד מה לראות. שירות הלקוחות, איך אנחנו מדברים איתכם, טלפון, אימיילים, איך ההתנהלות מולכם? מולנו? כן. זאת אומרת, אני, אתם, איתכם אני מדבר באופן עקרוני, אם יש איזה שאלה עניין, נכון? מילא, אם אתם רואים פה מלמעלה ליד השם של החשבון, יש פה סימן שאלה. ואם אתם, שנייה, אני מזיז את זה. אם אתם רואים פה יש סימן שאלה, אפשר לשלוח פה מייל אלינו, ולהסביר כאילו מה, מה הבעיה בדיוק. אבל בכל מקרה יש, יש את המיילים שלנו. ויש גם את יש גם את המספרי טלפון אם זה משהו דחוף, נגיד השליח מגיע ואין לכם שטר מטען להוציא לו, אז להתקשר אלינו, לשלוח לנו וואטסאפ גם. אוקיי, אחלה. עוד משהו על זה, על המערכת? זה כל המערכת. הראיתי לכם הכל. קיבלנו את הכל. ארז, משהו עוד? כאילו, רציתם אתם? אני כאן אשאל כאן אם יש לי מישהו עוד... הוא יצא, אבל נראה לי הוא סיים. הוא יצא? אוקיי, אז קודם כל, שאלו אם אפשר מחירון, אז המחירון, אני מניח שהוא משתנה ברמה היומית, או...? כן, אין לנו מחירון בשביל המשלוחים פנים-ארצי, כי זה משתנה כל הזמן, אבל אחרי... לא, משלוחים דווקא חוץ-ארצי, למה פנים-ארצי? לא, לא, אני מדבר על משלוחים בינלאומיים, אין מחירון כל כך. זה משתנה כל הזמן, אבל אחרי שפתחתם חשבון, פשוט אפשר לעשות, כאילו להיכנס לה, אפשר גם להוציא פה new shipment נגיד. אפשר כאילו לשחק במערכת ולבדוק את המחיר בכתובת שאתם מכנסים, והמשקל והגובה וכאילו הנתונים של החבילה, אתם תראו את את המחיר כאילו בלייב. היה כאן שאלה על מתי מפיקים חשבונית, איך מקבלים אותה? לא הבן, כאילו מה זה אומר? האמת שאני צריך גם לסביר על השאלה. מי מפיק, זאת אומרת, עדי, יש כאן שאלה של עדי, מתי מפיקים את החשבונית ואיך מקבלים אותה? הכל. דרכי, אם אתם נרשמים, אז אני אקבל את ההרשמה הזאת, ואז אני כבר אהיה בקשר עם אם איתכם, ואני אפתח לכם חשבון אחרי שהשגתי את הפרטים של העסק, ואז בדרך כלל אני עושה הדרכה עם לקוח חדש, אבל נראה לי עשינו כבר את ההדרכה. אוקיי. שאלו את זה? לגבי האינבויסים חשבונית... לא, לא, זהו, הבנתי את השאלה, שילמתי על משלוח, איך אני מקבל את החשבונית, ממי אני מקבל את החשבונית על המשלוח כל פעם? זאת הייתה השאלה. אוקיי. אתם מקבלים במייל את זה ממנו. אוקיי. מארז בעצם? ממי? מארז, כן. אוקיי. כל פעם שיש זה, אני מקבל חשבונית. אחלה. אם למישהו יש עוד שאלות, אז זה הזמן. אם רוצים לשאול בקול, גם לא בהתכתבות, אתם מוזמנים לשאול רגע את החבר'ה כאן. אוקיי, אחלה. אז נראה לי שבסדר. רוצים לספר לנו קצת הטבות ומה ש... שאני אספר? ספר אתה. אוקיי, אז במאמץ קל מאוד, אני צוחק, אבל בעצם מה שסגרתי כאן עם פצ'י, אני אשים לכם גם את הלינק להרשמה, אצלנו בהתכתבויות, אני גם אחר כך מן הסתם במייל, ובעצם ההטבה שבעצם קיבלנו מפצ'י זה את המשלוח הראשון חינם. זאת אומרת, מי שנרשם למערכת יקבל משלוח ראשון חינם עד $30, תקן אותי אותו, ארז. אז זאת ההטבה שקיבלנו, בעצם תירשמו דרך הלינק, הלינק הזה זה הלינק שלי, של הקבוצה. יש כאן איזה קוד שהם ידעו שזה דרכנו, ומי שירשם, זאת אומרת, הרשמה היא חינמית מן הסתם, אבל המשלוח הראשון תקבלו במתנה,
יש כאן שאלה, ואם כבר נרשמתי, אז זה תדונו איתה לחוד, אופליין מה שנקרא. תתנתקי ותתחברי שוב, אורלי, אני צוחק, אבל תבדקו איתם, זה כבר לא ענייני, בעיה שלך, ארז, תתמודד. אבל בכל מקרה, הטבה שיש לנו בקבוצה זה לקבל הרשמה חינם. אז אחלה, אני שוב, יש כאן, כתבתי בהתכתבות הלינק, מן הסתם נשים את זה גם בקבוצה, ומעבר לזה אני אפיץ את זה עוד. היה כאן עוד שאלה על אם יש רשומון מרוכז, חודשי מרוכז, אתם עושים דבר כזה? לא, כרגע לא, כיוון שהחברות קורייר לא עובדות עם רשומון מרוכז כמו בדואר. כשיהיה לנו את האופציה של הדואר, אז כן תהיה את האופציה. אוקיי, אז בעצם צריך לקחת בחשבון עוד $5 רשומון, זאת אומרת, זה עלות הרשומון בעצם, אני מבין כרגע. כן. נכון? טוב, אז מבחינתי אחלה, את הטלפון שלכם, איך יוצרים קשר? יש לנו אפס, אנחנו נרשום, אתה רוצה לרשום אותו שם בזה, או שגם נשלח את קבוצה? 03-376. בכל מקרה, 03. יש כאן שאלה, אם המשלוח לא מייצי, עדיין אני יכול להכניס אותו באופן ידני, כמו שהראית עכשיו, נכון, סיים? אם אתם רואים פה, יש כפתור בכתום, שרשום New Shipment, אז פה אפשר לעשות את כל ידני. אוקיי, אז אפשר פשוט להכניס משלוח בעצמי, ידני, וזה יעבור. ושאלה שעוד פעם שואלים, רק כדי ליתר ביטחון, אין מינימום חבילות חודשים, אני נרשם לשירות. אין. ואני יכול לחבר אותה במקביל גם לאצי שלי, גם לשופיפיי שלי? בטח. אפשר כאילו להתממשק לכמה? אחלה. עוד שאלות, הנה כאן זורקים את השאלות האחרונות, אני רואה. חברות וחברים, לי יש עוד רגע, אני צריך לצאת לאיזה הרצאה, אז אם למישהו יש עוד שאלה, שאלה האחרונה, מה שנקרא? לירן, למי לפי דעתך זה מתאים, אחי? למי זה הכי מתאים? קודם כל זה הכי מתאים להם, הם מתפרנסים מזה. לא, למי שזה הכי מתאים בעצם, קודם כל, נכון לשנייה הזאת, יש כאן את משלוחי, זה הכל כאן מדובר על משלוחי אקספרס, אז זאת אומרת, על מי שרוצה לשלוח $16-18 ומעלה, עד חצי קילו זה מחיר אטרקטיבי מאוד. לפי מה ששמעתי כאן, בימים הקרובים יהיה גם אפשרויות של ה-DHL e-commerce, או השווה ערך לזה, שזה כבר מוריד את המחירים ברמה של $10 בעצם, או משהו כזה, אני לא רוצה להתנבא בשמם, אבל זה המחירים שאנחנו מכירים מה-DHL. אז קודם כל להציע את השיפינג אפגרייד שווה דרכם, ככה אני אומר את זה אונליין, זה לפי מה שראיתי במחירים. אוקיי. או מראש להחליט שאנחנו שולחים תוך יום-יומיים, אז זה נשמע שווה. אגב, עד חצי, בוא נדבר על התכשיטנים, דווקא מי שולח משהו יותר גבוה, עד חצי קילו, או גם עד קילו, לשלוח תיק ב-$20, $26 ראיתי כאן במחיר, אוברנייט. זה זול. חתיכת שדרוג להציע ללקוחות שלנו, נראה לי שזה שווה. ושוב, זה לא שפצ'י, סליחה שאני אומר לכם, זה לא שהם חברת משלוחים, אבל בגלל משקלם כנראה, הם מצליחים להוציא מחירים טובים יותר. אוקיי. ויש כאן עוד שאלה לגבי רשימת מיקומים של האיסוף, של נקודות האיסוף, אז קודם כל הם אמרו שהם מגיעים לכל מקום, אבל כן, נשמח גם, אני אעלה, נסגור ככה, אני אעלה פוסט גם בקבוצה על זה, עם ההקלטה אחר כך, ייקח לי זמן לעלות, אבל סארה וסמר, חבר'ה מפצ'י, אני אכניס לכם מן הסתם לקבוצה, אז תוכלו שם לענות גם על השאלות, ואם צריך, אם יש איזה ברושור עם עוד דברים, אז בכיף. רציתי רק להוסיף עוד דבר אחד, מי ששאלה לגבי למי זה מתאים. אני חושב, לדעתי, זה מתאים לכל מי שיש לו חנות אצי, והם רוצים לתת ללקוחות שלכם אופציה לאקספרס שיפינג. זה פשוט לתת את האופציה הזאת. אוקיי. אוקיי. אז זה גם לפי דעתי, ושוב, אני אומר בשבילכם, אופציה כרגע, בעוד כמה זמן אתה אומר שתתחילו לעבוד כבר עם DHL e-commerce, ורובנו שולחים במחירי אקופוס/DHL e-commerce. כן. אוקיי.
טוב, אז תודה לכולם, אני אסגור כאן את הפגישה הזאת, מקווה שנהנתם. תודה לשרה, לסם ולארז על הזמן ועל הרעיון של הסטארט-אפ הזה. וניפגש בקבוצה, בקיצור. ותודה כמובן לכל מי שהשתתף. ביי, חג שמח, חג שמח. ביי ביי. ביי.